משפחה. גיוון ייחודיות ושורשים. כאחד שתומך בזכויות בעלי חיים, אני לא משתמש במוצרים מן החי, כמו אורות ופרוות. אני מאמין שהבעלי חיים המקום שלהם בטבע, ואנחנו צריכים לכבד את זה, וזה למען כדור הארץ גם. ליהנות מהחוויה וללמוד מהמומחים, המומחים הטובים ביותר. אני רוצה להודות ל-MMM על התמיכה ועל האמונה, ושהם בחרו בי במותג שלי. Thank you. Merci.